קודם כל אני רוצה להודות לדורית ולחיים שהזמינו אותי להציג בפניכם היום. זה באמת נושא שאפשר לומר בוער בליבי, כל הנושא של Open Access, כי אני חושב שמצד אחד זה מהפך די גדול, מצד אחד, מצד שני, באמת נושא שלא כולם מבינים עד הסוף, וזה משהו ש... מאוד דינמי, זאת אומרת, זה עדיין בהתהוותו, ולכן באמת כדאי לעקוב אחרי ההתפתחויות, כדי להבין במה מדובר, וגם איך לטפל בצורה אישית, זאת אומרת, זה משהו שנוגע לכל אחד ואחד מאיתנו, וגם למחלקה, לבית ספר כולה. אז באמת שתודה שלקחתם מזמנכם. שמי אבי שטיימן, אני מנכ"ל של חברה שנקרא Academic Language Experts. לא מזמן, לפני כשנה בערך, נכנסנו להסכם מסודר מול אוניברסיטת בר אילן, כאשר החוקרים בהחלט מוזמנים לפנות אלינו בכל מיני צרכים שלהם בקשר לתרגום ועריכה של מאמרים, של גרנטים. אנחנו בעצם תומכים גם בצד הלשוני וגם בצד של עזרה ותמיכה ופרסום, אז בהחלט ניתן להיות איתי בקשר, באמת בכיף. גם אם יש לכם שאלות אישיות לגבי Open Access בהמשך הדרך, אז תוכלו להיות איתי בקשר. אז יאללה, יצאנו לדרך. אוקיי, מה זה Open Access? אוקיי, מה, יש היבטים טובים, יש היבטים שבינתיים לפחות הם לא טובים, וצריך לשאול, כל אחד צריך לשאול את עצמם, האם זה נכון בשבילי. עכשיו, אבל לפני שאנחנו נגדיר מה זה Open Access, אנחנו נצטרך להגדיר מה זה הצורה הקלאסית או המסורתי של פרסום, אוקיי? ומה הבעיה איתה. אז בעצם, כפי שאתם רואים מכאן, אני מאוד אהבתי את הפוסט של נט פולר בטוויטר, שבעצם נתן משל של מה זה Open Access, אבל אנחנו בעצם נסביר שהצורה הקלאסית של פרסום זה בעצם שאנחנו מקבלים מימון מהמוסד, כמובן שהמוסד שלנו מקבל מימון מהמדינה, ממשלמי המיסים, כדי לבצע מחקר. אנחנו בעצם לא מפרסמים את המחקר הזה בעצמנו, אלא אנחנו צריכים, נדרשים לגוף שלישי, שזה נקרא מול, שיוציאו את המאמר. כמובן שכולנו מכירים את השלבים של ה-peer review, ואיך שזה עובד, כדי להתקבל ולפרסם מאמר. אוקיי? עד עכשיו הגיוני, סביר, אולי יש לנו ביקורת על התהליך, אבל כך אנחנו מכירים. מה הבעיה? הבעיה היא בגישה לאותו מחקר שאנחנו כתבנו. ומה הכוונה? אני מניח שזה קרה לכולנו, שבעצם אנחנו רצים, אוקיי, פרסמנו מאמר, נגיד בלנסית, אוקיי, הלוואי על כולם, New England Journal of Medicine, אנחנו מאוד גאים במאמר. עכשיו, למי יש גישה ויכולת לקרוא ולהבין ולצטט מתוך המאמר? וזה מתחיל מזה שאפילו אנחנו בעצמנו לא תמיד יכולים להעלות את המאמר כדי שחוקרים, הקולגות שלנו יוכלו לקרוא אותו. כמובן שנוכל לשלוח בצורה פרטנית אחד אחד, אבל נגיד ואנחנו רוצים להעלות את זה ל-Research Gate, אוקיי, לדוגמה, אז אנחנו בבעיה, בבעיה של זכויות, בבעיה של גישה. יותר מזה, בעצם לא רק שאנחנו לא יכולים לשתף את המחקר של עצמנו, אלא בעצם לפעמים יש לנו מגבלה לגשת למחקר של אחרים. זאת אומרת שאני מניח שקרה לכולם, שבעצם נתקלתם באיזשהו paywall, שהייתם צריכים לשלם כסף כדי שיהיה לכם גישה למאמר כזו או אחרת. עכשיו, כמובן שדרך המוסד שלכם, דרך בר אילן, יש לכם גישה ללא מעט מחקר, ולא, והרוב לא חסום בפניכם, אבל אני מניח שעדיין יש דברים שחסומים, ותדמיינו לעצמכם חוקר במכללה, או אפילו מישהו שלא חוקר, נגיד משפחה, שבעצם רוצה להבין מה המחלה של סבתא, מאוד מתקשה להגיע למאמרים ולקרוא אותם בצורה קלה, ולפעמים זה דורש מאיתנו אפילו בקשה מיוחדת מהספרייה כדי שיהיה לנו גישה למאמר כזה או אחרת. אז זה באמת מצב לא אידיאלי, ואני חושב שכולנו יכולים להסכים לכך שבעצם זה גם מגביל את המחקר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שהמדע יפרח, אז להעמיד מחסומים בפני המחקר זה משהו שלא היינו רוצים לעשות. היינו רוצים שאנשים יוכלו לקרוא ולהתרשם.
אני אגיד לכם יותר מזה, אני קראתי מחקר לאחרונה, שבעצם היה כתוב שם שמאמרים שמפורסמים באופן אקסס, יש להם פי ארבע ציטוטים ממאמרים שמפורסמים בצורה הקלאסית, וזה מאוד הגיוני. ברגע שיש לאנשים גישה קלה ופתוחה למחקר שלנו, אז הרבה יותר קל להם לקרוא אותו, להתרשם ולצטט אותנו. אז גם בצורה מאוד פרקטית, זה משהו שמאוד עולה. ולכן, לפני כ-10 שנים, 15 שנה, קמה התנועה של ה-open access כדי להגיד שהצורה המסורתית זה לא יעיל ולא טוב למחקר. עכשיו, מישהו כאן בקהל ראה את הסרט Paywall? אם לא, אני מאוד ממליץ לכם להסתכל כשיש לכם איזה שעה, שעה וחצי חופשי, שזה בעצם, זה נכנס לכל הנושאים שאנחנו נדבר עליהם היום, וקצת נכנס מאחורי הקלעים איך הדברים עובדים מצד המו"לים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה בעצם איזשהו קופסה סגורה, שאנחנו שולחים את המאמר, מקווים שהרווירורים יהיו טובים, ובעצם מקווים לטוב, ומקבלים אולי revise and resubmit, אולי דחייה, וממשיכים הלאה בפרסום. אבל חשוב להבין שיש כאן תעשייה שלמה, אוקיי? העולם של פרסומים, שזה על גבינו. מה זאת אומרת? שבעצם הם לא מייצרים את המחקר בעצמם, אנחנו מייצרים את המחקר, ובסופו של דבר, אותו מחקר שאנחנו מייצרים, אין לנו גישה פשוטה אליו, אלא בעצם זה חסום לה. עכשיו, אוקיי, אז בוא נגיד שיש להם את הסיבות, גם הכלכליות, אבל גם אולי שיקולים אחרים. אולי נגיד שזה סביר. מה הקטע כאן? הקטע, וזה מה שהפריע לאנשים שיצרו את הסרט של Paywall, וגם אלו שבעד ה-Open Access, הרווחים של אותו מולי. היינו חושבים שאוקיי, זה או עמותה או איזשהו מול רווחי, אבל אני כמעט נפלתי על הכיסא, מהכיסא, כשראיתי את המספרים של ה-profit margins, של הרווחים. אבל סליחה רגע שאני מפריע, אתה עברת מהסלייד הראשון, כי אצלי זה תקוע, ולפעמים זה קורה. כן, אני עברתי. מה אנשים אחרים רואים מולם? לא רואים מצגת. סליחה? לא, אז כולנו נתקענו על הסלייד הראשון כנראה. אוקיי, אז שנייה אחת. מוזר, כי אני כבר רואה את הסלייד. זה השתנתה עכשיו? לא. זה לוקח שנייה. אוקיי, סליחה. אני מנצל, כי יש כאן גרף יפה של הרווחים של אלסביר מול הגרף, מול חברות אחרות. זה ממש מוזר. רגע. אני אפסיק את השאר ואני אשתף שוב כדי שאני מקווה שזה יעלה הפעם. ועכשיו? עכשיו רואים את הסלייד שאתה רוצה רק תעביר, ובוא נראה אם אפשר... עכשיו אני... כתוב, they make what now? כן, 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 זה בסלייד הנכון, אבל בוא תעביר סלייד רק לראות תעביר אחורה. בוא נראה שזה הולך. בסדר, 100%. עכשיו זה הולך. יופי, תודה, תודה על ההערה, ותודה שאחרת היינו... לא הייתם מבינים על מה אני מדבר. רגע, אני רוצה לחזור לפרזנט. אוקיי, מעולה. אם זה קורה לי שוב, אז בבקשה להעיר. אז אתם רואים כאן את הגרף שבעצם זה משווה בעצם ברווחים בין אלסביר לבנק אוף אמריקה וטויוטה. כמובן שהם לא מרוויחים אותו כמויות של כסף, אבל מבחינת האחוזי, כמות הרווח שהם, או אחוז הרווח שהם מרוויחים, זה די גדול. ואם אנחנו חושבים על זה, זה די הגיוני, כי הרי מה ההוצאות הכספיות להוצאה לאור כיום? הרי הם לא משלמים כבר על הדפסה, כי זה הכל באונליין, אז זה להחזיק אתר, שזה הוצאה נמוכה. הריוויורים, הרי אנחנו כולנו עושים ריוויו בהתנדבות, נכון? אנחנו לא מקבלים תשלום על הריוויו שלנו. אז לא משלמים על פי ריוויו, שזה הערך הנוסף, זה בעצם הערך הגדול של הכתבי, שבעצם הם מספקים את הפיר ריוויו. ואז ההוצאות שלהם הן לא כאלו גדולות, אני לא אומר שהם לא עושים, הם עובדים, אבל הרווחים שלהם הם די גדולים, כי הם
בעצם יכולים לעשות חבילה של כל המחקרים שלנו ביחד ולמכור אותם אחד אחד לכל אוניברסיטה, לכל ספרייה, ובעצם לקבל את הרווחים בהתאם. שוב, אני לא רוצה להיכנס כאן לפוליטיקה ושאלות אתיות, כי זה לא מקומי. אני פשוט חושב שזה כדאי להבין למה, על איזה רקע בא התנועה של ה-Open Access, אוקיי? כי זה באמת חשוב כדי להבין מה המטרה, לפני שאנחנו מדברים על מה הקשיים ומה הבעיות עם Open Access. אוקיי. יופי. עכשיו אתם רואים כאן את המסך הבא? University of California? יופי. מעולה. אוקיי. אז עד לפני כ-5 שנים, אז איך זה עובד קצת מאחורי הקלעים? בעצם המולים, ויש 5 מולים שהם 80% מהשוק, אוקיי? שזה אלסבייר, טיילר אנד פרנסיס, ויילי ועוד כמה, אוקיי? אני מניח שנתקלת בשמות שלהם. הם בעצם, מתחתם יושב כל הג'ורנלים הגדולים, או רובם לפחות. עכשיו, אוניברסיטת קליפורניה בעצם אמרה, ואוניברסיטת קליפורניה למי שמכיר זה לא רק אוניברסיטה אחת, זה רשת של אוניברסיטאות, כולל UC Irvine, UC Los Angeles, UC San Diego, זה הרבה אוניברסיטאות, יש להם הרבה כוח, ואמרו, חלס, אנחנו כבר לא נשלם את ההוצאות האסטרונומיות, זה באמת הפך למיליוני דולרים כל שנה, כדי שיהיה לחוקרים שלהם גישה לאותו מחקרים. זה הוצאה של הספרייה, של האוניברסיטה, הם בעצם אמרו, אנחנו אלו שמייצרים את המחקר, אין מצב שאתם גובים כאלו סכומים, ואין לנו אסי בעניין הזה. אז הם בעצם אמרו, זהו, אנחנו כבר לא משלמים לאלסביר. שאם אנחנו חושבים על זה, זה בעצם, זה עמדה די גדולה, לא רק מכיוון שזה, הם היו הראשונים, אלא מכיוון שהם בעצם חוסמים את החוקרים שלהם לאותו מחקר שהם נדרשים אליו, כדי להמשיך לפרסם. זאת אומרת, זה בעצם פגע, לפחות בטווח הקצר, בחוקרים שישבו באותו מוסדות, כמובן שתמיד יש דרכים יצירתיות להגיע למחקרים כשאנחנו באמת רוצים. זה לא חסם אותם עד הסוף, אבל זה כן חסם בצורה מוסדית את הגישה, והם בעצם אמרו שאנחנו רוצים לשנות את הקונספט, שא' יהיה יותר שקיפות בתהליך, איך מאמר עובר review, מה התהליך הזה אומר, כמה אחוזים מתקבלים לפרסום, תוך כמה זמן מפרסמים מאמרים, כל הדברים שמפריעים לנו כחוקרים, כשאנחנו יושבים ומחכים ולא יודעים מה קורה, שיהיה יותר שקיפות בעניין. זה דבר אחד. הם רצו גם יותר זכויות, שלמחברים ישמרו יותר זכויות ממה שיש להם כיום על מחקר שלהם. והם גם רצו סוג של equality, סוג של שוויון, שבעצם כל מי שיוכלו להגיע ולקרוא את המאמר ולהבין אותו, שיהיה להם את האפשרות לעשות את זה. אם יש איזשהו חוקר באפריקה שאין להם תקציב מחקר, או יש איזשהו משפחה שרוצה להבין יותר על המחלה של המשפחה, שיוכלו לעשות את זה. זה בעצם הערכים מאחורי הגישה הפתוחה, Open Access. ועם הגישה הזאת הם בעצם באו ואמרו, אנחנו חייבים לעשות כאן סוויץ' בתודעה. עכשיו, מה המודל שהם המציאו? ושם מתחיל אולי קצת מהבעיה. המודל שהם המציאו שבמקום שהספריות והאוניברסיטאות ישלמו סכום עתק כדי שיהיה לחוקרים שלהם גישה לאותו מאמרים, ההוצאה פתאום יהיה על המחברים או גם על המוסד כדי לשלם עבור open access, זאת אומרת שיהיה פתוח לכולם, שכולם יוכלו להגיע לזה, אבל עדיין יש הוצאה, יש בעצם כאילו הוצאה לא קטנה, של כדי לפתוח את זה לopen access מלכתחילה, אוקיי? וזה בעצם היה הפתרון שמצד אחד זה פתח את העולם הזה של המאמרים לכל מי שרצה, מצד שני זה בעצם יצר הוצאה חדשה על המחברים, על החוקרים, שלא היה קודם. אני רוצה לעשות פוז לפני שאני מגיע לבעיות עם המודל הזה, ולפתוח את זה לשאלות או הערות מניסיון אישי, כאילו על מה שאמרתי עד עכשיו. אם הכל ברור והכל חלק, ומעניין אותי גם אם זה חדש לכם, או שזה כאילו ידעתם את כל הסיפור הזה. זה דבר ידוע, מאוד בעייתי. אני שמתי לכם סרטון שמתאר את זה בצורה מאוד הומוריסטית, אבל מדויקת את השיטה הזאת של Open Access.
כן? אוקיי, יפה, יפה. אני אשמח לראות. זהו, אז, אז, אז עד עכשיו בעצם מה הבעיה עם הצורה המסורתית, ואני חושב שאפשר להסכים עם הבעייתיות שיש בשיטה. אוקיי? עכשיו, בואו נעמיק קצת יותר ב-open access. דבר ראשון שאני רוצה להזכיר לפני שאני מגיע לבעייתיות, זה בעצם כדאי לדעת שיש יש בעצם חלק מהמולים שכן פתחו בעקבות הקורונה, משאבים ומקורות שלא היו בדרך כלל פתוחים לחוקרים, כדאי להיכנס לשם. לצערי, כבר חלק מהמקורות שהם פתחו לאופן אקסס הם כבר סגרו. זאת אומרת, הם חשבו שהקורונה כבר מאחורינו, ולכולם כבר יש גישה שוב למחקר, ולכן הם סגרו, אבל כדאי לכם מאוד, אם אתם כן נתקלים בקושי הזה של להגיע למחקר שלא פתוח לפיכם, לבדוק במקורות האלו, כי יש שם לא מעט משאבים טובים. וזה חלק מהטוב, כמובן, שיכול לצאת מהסיפור של Open Access. אוקיי, עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא, זה בדיוק כפי שאתם בטח אומרים לעצמכם כבר, הבעיה היא ההוצאה הפתאומית שנופל על הכתפיים של החוקרים, של הבית ספר, של המחלקה, של מי שלא יהיה, על אוקיי, זה יפה שאתם רוצים בעצם לפתוח את זה לכולם, אבל מי ישלם עבור, עבור ההוצאה הזאת? וזה נקרא APC, אולי נתקלתם במושג. APC זה Article Processing Charge. זה מילה מכובסת ומילה יפה כדי להגיד, כמה עולה לנו כחוקרים או כמוסד כדי לממן את הגישה הפתוחה, את ה-open access. וכפי שאתם רואים מולכם, ההוצאות כאן הן לא קטנות בכלל, כמובן שזה תלוי בהוצאה, תלוי בכתב עת לפעמים, אבל יש כאן סכומים שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו או לעצמה. יותר מזה, אם רואים, Nature, זה היה לפני חודשיים, שלוש, אם אני זוכר נכון, בעצם הכריזו שמי שרוצה לפרסם Open Access ב-Nature זה 9,500 יורו. ומה שהזוי בכל הסיפור הזה, לדעתי, זה שאנשים ישלמו את זה. אנשים איכשהו יגייסו כסף לשלם עבור ההוצאה של Open Access, כי Nature זה יכול להפוך, מי שמפרסם ב-Nature, הרי כולנו יודעים מה זה יכול לעשות לקריירה. אז אנחנו כאילו באיזשהו מצב של אנחנו מצד אחד רוצים, מאמינים בערך, אני חושב שאני יכול לדבר בכלליות, מאמינים בערך של Open Access, רוצים שלאנשים יהיה את גישה למחקר שלנו, מצד שני לא מוכנים לשלם את ה... או לא יכולים פשוט לשלם את ההוצאה. ואגב, אם לפני כמה שנים חשבנו שOpen Access זה אולי משהו שולי, שבעצם רק כמה כתבי עת הם open access, כיום זה ממש לא נכון. האמת היא שאני זוכר, כשדיברתי עם חוקרים כאן בארץ open access, בהתחלה הם אמרו לי, זה, אלו כתבי עת לא טובים, או משהו לא רציני. זה ממש לא נכון כיום. זאת אומרת, כמובן שיש כתבי עת באופן access שהם לא טובים או לא רציניים, אבל ממה שאני ראיתי לאחרונה, 6 מתוך 10 של הכתבי עת הכי טובים בעולם, הם כבר באופן access. זה, אני מדבר על Cell ו-New England Journal of Medicine וכאלו, אני, כאילו, כאלו, כתבי עת. אז זה כבר לא איזשהו טרנד שולי של כמה כתבי עת. זה באמת מיינסטרים לכל דבר ועניין, ואני מניח שכבר נתקלתם בסכומים כאלו כשניסיתם ורציתם להוציא מאמר, וזה בעצם מכניס אותנו לפינה. אני אוסיף עוד יותר מזה שאני חושב, תתקנו לי אם אני טועה, אבל לדעתי, כאן בארץ, אין איזשהו צינור מסודר לכספים לאופן אקסס, נכון? אני כאילו, זאת אומרת, אין איזשהו תקציב מסודר שאתם מקבלים כל שנה להוצאה באופן אקסס, אני צודק בזה? צודק, נכון. צודק. יכול להיות שאפשר לבקש בצורה אחת פעמי, כאילו איזשהו תקציב מיוחד, או לנצל תקציב משלנו, אבל אין איזשהו מנגנון או מערכת שמתחיל מהמלאג ועד לחוקרים שבעצם מממן את הסיפור הזה. לדעתי רק לאחרונה המלאג ובתת אפילו מבינים שיש כזה קונצפט שהם צריכים להתייחס אליו. ולכן אנחנו באיזשהו קושי ובעיה. כן. אלי. שלום, תודה. השאלה שלך, נכון שאין, מה שפרופסור פוטרמן אמר זה נכון, שאין מהוותת מלאג וכולי. כמובן, יש publication charges בתוך גרנטים שאפשר, אפשר להוציא גם על open access, זה לא כתוב, אבל הסכומים הם בדרך כלל
עד גבול מסוים, ואלו מעבר, בוודאי לאנשים שמפרסמים הרבה מאמרים. אני, וגם דוקטור בנפריץ', אני רואה משהו תלוי במוסד, ואולי נשמע בהמשך. אני גם רציתי פשוט לשאול אותך משהו, חיכיתי, אבל מפני שפתחת על השאלות, כשאמרת, אנשים רוצים לפרסם בנייצ'ר. עוד פעם, אני רוצה שנחדד, אולי חידדת, ואני הצלחתי מאוחר קצת. אפשר לפרסם, אבל זה לא open access. זאת אומרת, הבעלה לפרסום לא אמורה להיות שורה לאם אתה מוכן לשלם open access. את מוכנה, או אנחנו מוכנים לשלם open access, נכון? זאת אומרת, אפשר לפרסם בנייצ'ר, פשוט הציטוטים יהיו פחות אולי בכל עיתון, כי לא כל אחד זה, לזה התכוונת? אז אני אתייחס לכל ההערות האלו בהמשך, באופן מסודר, אבל דבר ראשון, אפשר, יש כתבי עת שהם רק open access, יש כתבי עת שהם רק, בוא נגיד לזה, מסורתיים, והטרנד הכי פופולרי כיום זה משולב, זאת אומרת שאפשר לפרסם דרך open access ואפשר לא. יש אפילו לפעמים שהם יגיד, אני אפילו ראיתי מקרים לאחרונה שבעצם אמרו, אתה לא מתקבל לכתבי את הרגיל הסטנדרטי, אם אתה רוצה לשלם את open access, אז כן נקבל את המאמר שלך, שלדעתי זה, יש כאן איזשהו פן בעייתי בעניין הזה, אבל אני, יש כל מיני מודלים כיום. בכל אופן, המולים לא מפסידים, בואו אנחנו נהיה, אפשר להיות בטוח בעניין הזה בהחלט. אז אנחנו נתייחס קצת בהמשך על איך אנחנו בכל זאת מממנים את ה-Open Access, או מנסים לממן, ואחד מהדרכים זה לבקש את זה כשורה בהצעת גרנטים. זה בהחלט נכון. ואנחנו נתייחס לזה בצורה מסודרת. אוקיי, אז שוב, מה הבעייתיות ב-Open Access כיום, איך שזה בנוי כיום? דבר ראשון זה ה-APC, זה ה-Article Processing Charge, כמה עולה לנו להפוך את זה ל-Open Access, מי אמור לשלם עבור זה, לאן הכסף מגיע, זאת אומרת, כאילו, עבור מה, במה זה תומך, האם אני יכול לעשות מסע ומתן, ואיפה למצוא מקורות מימון. ולגבי השאלות האחרונות, אני חושב שזה התחלה של פתרון גם כן, אוקיי? ומה הפתרון לפחות הזמני? ואני לא אומר שזה יחסה את זה לכולם ב-100%, אבל זה יעזור. א', אפשר להיות, בדרך כלל אני ממליץ לחוקרים לא להיות ישראלים כשאנחנו ניגשים למחקר, כותבים cover letter מאוד מנומס, והכל בצורה מאוד מנומסת, אפשר להיות קצת יותר ישראלי כשזה מגיע למסע ומתן בנושא של open access. יש איזושהי ציפייה מצד nature ומצד ההוצאות האחרות שלא נשלם את כל הסכום, אלא באמת אנחנו נבוא חזרה ונגיד, במוסד שלנו אין כספים מיועדים לגישה פתוחה, ולכן האם אפשר להוריד את המחיר? זה תשובה, זה בעת, הם מצפים לזה, אז אל תרגישו שזה משהו מיוחד. כמובן, הם לא חייבים להגיד כן, אבל בהרבה מקרים אני ראיתי כתבי עת שכן יהיו מוכנים. זאת אומרת שהם כן רוצים את המחקר שלכם, וזה כן ברמה גבוהה, אז הם כן יהיו מוכנים לוותר לפחות על חלק. האם יוותרו על הכל? אני לא בטוח, אבל אפשר לעשות מולם מסע ומתן. דבר שני, יש לאט לאט מקורות, ואני התחלתי לאסוף אותם כאן, אתם רואים את המסך למטה, של מקומות שבעצם אפשר לראות איפה יש מקורות מימון ל-open access. אגב, אני אשלח לדורית את השקפים אחר כך, אז לא צריך להעתיק את הכל עכשיו, אבל אני עשיתי לעצמי, אגב, אם אתם יודעים על מקורות מימון אחרים ל-open access, אני אשמח להוסיף את זה לרשימה, אני פשוט התחלתי לאסוף כדי שיהיה לכם לאן לפנות, להבטיח לכם שכל מקום שם זה יהיה רלוונטי למחקר הספציפי שלכם, ממש לא, אבל כן כדאי להיכנס ולראות. זה בדיוק כמו בגרנטים שאנחנו צריכים להגיש בקשה כדי לקבל מימון, אז יכול להיות שגם כן כדאי להכיר את המקורות החיצוניים כדי לשלם על open access, כדי שיהיה לנו אפשרות לפנות אליהם במידת אם זה רלוונטי ואם יש בזה צורך. אז זה לגבי זה. אוקיי. עכשיו, אני רוצה לדבר כמה דקות על ההיבטים הפרקטיים של open access, כדי שתבינו... אבי, אתה, יש גם בצ'אט שאלות, אתה יכול בסוף. סליחה, כן, אני... קשה לי... אתה יודע שיש, אוקיי? אוקיי, לא, לא, תודה רבה, אני באמת... אני באמת... טו-טו-טו, אוקיי, רון שלח את הסרטון. קרן, אוקיי. אוקיי, מרים. טו-טו-טו.
אוקיי, אז אוקיי, אז מירי בעצם מעלה, יש כאן הרבה מורכביות, אני לא יכול להיכנס לכל פינה, אבל בעצם יש מוסדות שיש להם כבר, יש אפילו, יש מוסדות שיש להם הסכמים מול ההוצאות, כמובן שאם אפשר לדחוף את בר אילן להסכמים כאלו, אז מצוין. אם אפשר, מה שאפשר לעשות גם, כן, מבחינת השיתוף, לפחות של המאמרים שכבר יצאו, לא בין ה-Open Access, אני הבנתי שבין המכללות לפחות, יש איזשהו שיתוף. זאת אומרת, אם יש למכללה אחת גישה למאמר, אז הם יוכלו לשתף אותו עם מכללות אחרות, שזה יפה. אני, לדעתי, עוד לא קיים באוניברסיטאות בארץ, יכול להיות שאני טועה, אם מישהו יודע יותר אני אשמח לשמוע, אבל זה משהו שכדאי לבדוק. האם יש איזושהי תוכנית שיתוף בין המוסדות, כדי שאם יש למוסד אחד גישה, יהיה לכולם, שזה יפה. אוקיי. אני אמשיך, בסוף באמת אני אשמח לפתוח את זה לשאלות בצורה מסודרת, ואפשר לשאול כל שאלה, מה שאני יודע אני אשמח לענות. אוקיי, שמעתם, מכירים את Plan S? שמעתם את המושג הזה, Plan S? אוקיי, Plan S זה בעצם תוכנית של האיחוד האירופי, אוקיי, שבואו נגיד תכלס, מממן לנו כישראל, כחוקרים ישראלים, חלק אחוז די משמעותי, של המחקר שלנו, זה דרך איחוד האירופי, דרך הורייזון, דרך ERC, מה שלא יהיה, הם בעצם, הם מתכננים מעבר שבעצם הם אומרים שכל מחקר שהם תומכים בו, זאת אומרת מחקר שיצא בעקבות מימון שקיבלתם דרך איזשהו מוסד אירופאי, יהיה חייב להיות ב-Open Access, אוקיי? זה הדרך שלהם לדחוף ולקדם את זה קדימה, אוקיי? כדאי לנו מאוד להכיר את זה, כי אנחנו לא רוצים להיות במצב שלא ביקשנו על זה כסף, ואז פתאום יש לנו מאמר שאנחנו רוצים לפרסם, ואין לנו, ואנחנו חייבים, חתמנו על זה, שזה יהיה ב-Open Access, ואין לנו דרך לעשות את זה. מה הפתרון? מאוד פשוט. כל פעם שאנחנו מגישים גרנט חדש למוסד אירופאי, אנחנו מוסיפים שורה של Open Access. לא לשכוח את זה, זה חבל מאוד. כי הרי הם מוכנים לתמוך, הם לא רק אומרים, תפיצו ב-Open Access, הם גם מוכנים לתמוך בזה. אז כדאי כבר להכניס, להתרגל שכל גרנט שאנחנו מוציאים, כל פרופוזל שאנחנו מוציאים לאיחוד האירופי, או לכל מקום, זה מקובל בכל מקום, לא, אני לא מבטיח שתמיד יתמכו בזה, אבל באיחוד האירופי זה כבר מקובל שהם יתמכו, אז כדאי שתכירו ושתוסיפו את זה לכל גרנט. אוקיי? זה Plan S, כרגע זה תוכנית, אבל זה כבר, כאילו, בהרבה מקרים כבר יצא לפועל, כך שכדאי לכם לדעת את זה. אתם לא רוצים להיכנס לצרות. אם פרסמתם מאמר בעקבות גרנט שקיבלתם, אפילו תבדקו אם יש לכם גרנטים נוכחים, כדי לבדוק האם זה תנאי בגרנט שלכם. דבר שני, צריך להבין מה ההבדל בין יש green open access וgold open access. אני לא יודע אם נתקלתם במושגים האלו, אבל כדאי להכיר, ההבדל ביניהם זה שגולד זה מה שדיברנו על עכשיו, שזה בעצם הכתב עת עצמו הוא open access. green זה בעצם אומר שאנחנו יכולים כחוקרים, הכתב עת הוא כתב עת רגיל, אבל הם נותנים לנו רשות כחוקרים להעלות את זה באתר שלנו, ב-research gate, במקומות מסוימים שאנחנו, מותר לנו להעלות את המאמר המלא כדי שיהיה לחוקרים גישה אליו. זאת אומרת, לא יהיה לחוקרים אחרים גישה דרך דרכם, דרך המול, אבל כן, אנחנו יכולים לעשות מה שנקרא self-archive, להעלות איזשהו גרסה של המאמר שלחוקרים יהיה גישה אליו. יש כאן, אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל יש כאן כאילו מודלים עסקיים שהם בעצם כאילו green, זה בדרך כלל קצת יותר, קצת פחות כסף, אבל מצד שני, יהיה פחות גישה לחוקרים אחרים, או פחות נגיש המטריאלס, וגולד זה באמת עד הסוף, זה שהמול עצמו מוציא את זה, אבל זה יותר יקר. יש הרבה כתבי עת היברידים שנותנים לכם את האפשרות לפרסם ב-Open Access ולפרסם רגיל. אגב, אני מאוד ממליץ לכם, תפרסמו רגיל ואז תנסו לקבל מימון ל-Open Access. זה גם אפשרות. אם אתם לא רוצים לדחות את מועד הפרסום של המאמר, אפשר לפרסם את זה מסורתי, ואז לחזור אחרי שלושה חדשים ולהגיד, אוקיי, נסלח לי לקבל, להשיג מימון עבור ה-Open Access, האם אתם יכולים לפתוח את זה? הם באמת, ברוב המקרים יעשו את זה בשמחה, כי זה עוד רווח מבחינתם. הם איכשהו הצליחו גם להרוויח, להמשיך את המודל הקיים של לשלם, לגבות מהספריות, וגם לגבות בהתחלה. טוב, זה כבר, הם לא טיפשים. הם אוהבים את ה-40% רווח שהראינו קודם. יש גם מה שנקרא limited time open access.
אוקיי? שזה בעצם, ואגב, תקראו את התנאים בכתבית שאתם מפרסמים בצורה מאוד טובה, כי יכול להיות שהם יגידו באותיות גדולות open access, ואז אתה, כשאתה קורא את ה-fine print, את האותיות הקטנות, אז אתה מבין שבעצם לא, זה רק לשישה חודשים. עכשיו, זה לאו דווקא דבר רע, יכול להיות שיש מקרים שבו הם פותחים את זה לתקופה מוגבלת, שזה open access לשישה חודשים ואז סוגרים, ויש גם הפוך, ששישה חודשים ראשונים הם יסגרו את זה, זאת אומרת, זה לא יהיה פתוח, ואז אחרי שישה חודשים, שנה, שנה וחצי, כל כתב עת עם התנאים משלה, יכול לפתוח את זה לקהל רחב. אז יכול להיות שפרסמתם משהו לפני שנתיים, ועכשיו הם יהיו מוכנים להפוך את זה ל-open access, וזה יהיה טוב לכם וטוב להם, וכולם ירוויחו מזה. במיוחד אם יש לכם, נגיד, מאמר שיצא לאחרונה, שאתם חושבים שזה באמת מאמר חשוב וכדאי שכמה שיותר אנשים יקראו, אז לא מאוחר מדי כדי להפוך את זה לאופן אקסס. וזה בהערת שוליים, כדרך אגב, כדאי שתבינו, יש טרנד כללי שבעצם המולים הם פחות הם בעצם מנצלים את העובדה שהם עכשיו מעריכים קצת פחות על מול הספריות, והם אומרים, אוקיי, עכשיו אתם רוצים כאילו שלא נשלם, שיהיה פתוח לכולם, ושהספריות לא יצטרכו לשלם על המחקר, אין בעיה. אבל אנחנו עדיין, אנחנו ניתן לכם פחות תמיכה. זאת אומרת, אם פעם חלק מהכתבי עת היו תומכים בעריכה לשונית, או בעימוד, או בדברים כאלו, כיום יש פחות ופחות. אז יכול להיות שעדיין יש כתבי עת שיתמכו ויעזרו בכל התהליך, אבל אתם, כאילו מהזמן שמעלים את המאמר, הרוב עליכם, חוץ מהפיר ריוויו שאמרנו קודם שזה גם לא, הם לא עושים אין-האוס, הם בעצם מוציאים את זה אלינו לציבור החוקרים, אבל יש פחות ופחות תמיכה מצד המולים, כדי לגשר את הפער שנוצר. אוקיי, עד עכשיו על open access, כאילו על הנושא הגרעין של open access. אני כן רוצה לדבר על כמה נושאים שקשורים באופן כזו או אחרת לopen access, שלדעתי גם כדאי שתבינו שהם קיימים, כי הם באמת משפיעים על העבודה שלנו. כן, חיים, רצית להוסיף משהו? כן, סליחה, זה מצוין, זה הכל היה נפלא. אבל אם אפשר לתת דגש בהמשך ההרצאה, הנושא של predatory publishing, שהולך קשר בל ינותק עם ה-open access, כי זה ממש, אני חושב שחלק מהחוקרים היום, זה בגלל שאני, זה אחד הדברים שאני מסביר להם ומנסה לקדם פה בפקולטה. זה נושא חשוב, ובבקשה אם תוכל להשאיר לזה זמן, זה יהיה מצוין. אז אתה יודע מה עוד יותר טוב? אתם רואים כבר את הטייגר? לפניכם? אוקיי, אז אני אתייחס כבר עכשיו לפרדטורי, ואז אולי נחזור בסוף לפריפרינט. כי אתה צודק, וניסחת את זה יפה. זה בא ביחד, זה לא, אני לא מאשים את האופן אקסס, אבל זה בא ביחד, וזה נושא שכדאי מאוד שנכיר, כי זה בעצם נושא שהרבה חוקרים נופלים למלכודת, שנקרא predatory publisher, אוקיי? או כתבי עת טורפים. ואני רוצה לספר לכם את הסיפור, איך זה קרה. אם אנחנו חוזרים למודל של open access, איך זה עובד מבחינה טכנית? שבעצם הכתבי עת גובים כסף מראש על המחקרים שהם הולכים לפרסם. אז היו כמה סקאמרים שבעצם אמרו לעצמם, וואלה, איזה מודל פיננסי יפה. אנחנו נוכל להגיד שיש לנו כתב עת, אוקיי, יש לנו, אנחנו המצאנו כתב עת, לפעמים אגב, השם של הכתב עת היא מאוד דומה לכתב עת אמיתי, וזה משהו מאוד כאילו טריקי בנושא הזה. אז במקום New England Journal of Medicine, International New England Journal of Medicine, אנחנו חושבים לעצמנו, וואלה, זה נשמע רציני ביותר, נכון? זה בטח איזשהו ג'ורנל שמחובר, לא, ממש לא, אפילו יש, אני סתם זרקתי את זה כדוגמה, אבל יש באמת הוצאה שנקרא Cambridge Academic Publishing, אוקיי? נשמע מצוין, מי לא אוהב קיימברידג', קיימברידג' היה הטופ של הטופ. זה הוצאה של איזה בוגר קיימברידג', כאילו, זה הכל. זה לא קשור בשום אופן להוצאה היוקרתית שכולנו מכירים. אז, ובעצם הם אומרים, אוקיי, מה הם עושים? הם בעצם גובים את אותו הכסף כמו open access, אוקיי? לפעמים זה סכום של $500, לפעמים $5,000.
הם יעלו את המאמר שלנו לאתר שלהם, אוקיי? הם לא, אבל הם לא עושים שום פירוויו, הם לא עושים שום עריכה, הם פשוט ייחו את זה as is, יעלו את זה לאתר וירוויחו סכום לא קטן עליכם, ואז גם שילמנו על משהו לא רציני, או לא רק לא רציני, משהו מזויף, וגם זה שרף לנו את המאמר, כי ברוב המקרים כן חתמנו להם את הזכויות, אז זה שהם predatory publishers, זה לא אומר שנוכל לקחת את המאמר חזרה ולפרסם את זה במקום אחר, הפוך, אנחנו תקועים, ואגב זה קרה לנשיא מכללה, אני דיברתי עם נשיאת מכללה שאמרה שזה קרה לה, פשוט נשרף למאמר, אז חבל מאוד. אז איך אנחנו מזהים את זה? איך אנחנו יודעים מתי כן ומתי לא? אז השאלה הראשונה היא, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מתי הם מבקשים את הכסף, אוקיי? אני מאוד חושש מכתבי עת שהם מבקשים את הכסף עוד לפני שקיבלתם ריוויו. זאת אומרת, אם זה כבר עבר את השלבים של הפיר ריוויו, וקיבלתם פיר ריוויו רציני, והערות, וכולי, אז ואז הם אומרים, אוקיי, מזל טוב, התקבלתם, אז הגיוני שבאותו שלב יבקשו תשלום. אם הם אומרים מראש, וואלה, התרשמנו, אתה גאון, אין לנו שום הערות על המאמר שלכם, או עוד יותר מזה, יש מקרים, מעניין אותי גם אם יש לכם ניסיון בזה שקיבלתם הזמנות לפרסם מאמרים. לא הזמנות ממישהו שאתה מכיר או מישהו בתחום שידוע. הזמנה מאיזשהו הוצאה שאולי לא שמעתם אליו, או חוקר שלא שמעתם אליו קודם, שפתאום קיבלתם לאינבוקס, שאתה, הם זיהו אותך ככוכב הבא של הכתב עת שלהם, והם רוצים לפרסם אותך. צריך לעלות נורא אדומה. האם זה אמיתי או מזויף? אני לא מבטיח שזה מזויף. יכול להיות שזה כן אמיתי, אבל זה סימן שאולי לא נכון. כמה הם ביקשו ממך? האם הם, אז אמרנו, מי יושב בבורד? אוקיי? תמיד תסתכלו בבורד של הכתבת. האם אלו חוקרים שאתה דן איתם במחקר שלכם, אתה מכיר אותם מהכנסים, אתה מכיר אותם מהמחקר שלהם, אנשים ידועים לך, או שזה חוקרים ממדינות רחוקות שלא שמעת אף פעם על אף אחד מהחוקרים, וכשאתה עושה עליהם גוגל סקולר ועושה חיפוש, יוצא דברים עזויים או לא קשורים, או לא יוצא שום דבר. עוד סימן, שאולי לא מופיע בורד בכלל, עוד סימן שאולי יש כאן איזשהו חשש שאנחנו צריכים שיהיה לנו. מה האיכות של האנגלית באתר שלהם, במאמרים שלהם? אם הם מוכנים לפרסם מאמר בלי לעבור עריכה לשונית ועריכה מדעית, אז זה לא רציני, אז זה לא, peer review journal. אז אם אתם רואים מזהים באתר שלהם איזשהו בעיות, אז זה לא נראה רציני, או הוצאה שאף פעם לא שמעתם אליהם, איזו הוצאה ש... אוקיי, זה שיש הוצאה חדשה, יכול להיות שיש הוצאות שאתם לא מכירים. אז זה עוד סימן שאולי כדאי לבדוק יותר ולראות האם זה כתבת predatory, האם זה כתבת מזויף או לא מזויף. אוקיי? עכשיו אנחנו לא חייבים לעשות את זה לבד, וכולן תודות, אנחנו כולנו צריכים להודות לג'פרי ביל, אוקיי? מי זה ג'פרי ביל? ג'פרי ביל הוא עדיין חוקר וספרן בארצות הברית, פרופסור, שהתחיל לאסוף רשימה של כתבי עת טורפים, של predatory publishers, שאגב, לפעמים הפאבלישר הוא predatory, כאילו המול עצמו הוא נחשב בעייתי, לפעמים זה כתב עת, כאילו אתם לא יודעים מי המול, אבל כתב עת הוא בעייתי. בכל אופן, כדאי תמיד לבדוק, אבל יש להם איזושהי רשימה מסודרת, אפשר לעשות חיפוש בגוגל, ללחוץ על הלינק, ולבדוק האם הכתב עת שאני שוקל לשלוח אליו את המאמר שלי, האם זה מופיע שם. עכשיו, אם זה מופיע שם, מעולה, אז בעצם עלינו על זה וידענו. אם זה לא מופיע, זה לא מבטיח שזה לא predatory. זאת אומרת שאפשר ש... אני לא מגזים כשאני אומר שיש עשרות כתבי עת חדשים כל שבוע, כאילו נוצר, כי ברגע שהם תופסים אחד, אז לא קשה כאילו לספאמרים האלו, או לסקאמרים בעצם, להמציא כתב עת חדש. אז זה שזה לא מופיע, עדיין צריך לבדוק. אני גם מאוד מחבב את Think Check Submit, אוקיי? שזה עוד משאב מאוד חשוב, שבעצם אפשר לבדוק שם כל מאמר ולראות, אפשר לבדוק גם, הם נותנים טיפים איך לזהות כתבי עת טורפים, חלק מהם אני העברתי לכם היום, וגם עוד רשימות של איפה אפשר לבדוק אם זה אמיתי לא אמיתי. אני גם רוצה להעלות עוד נושא שלדעתי חשוב, וזה vanity publishers.
אוקיי? מה ההבדל בין predatory publisher ל-vanity publisher ל-publisher רגיל? vanity publisher הם לא, זה לא מזויף, זה לא סגם לחלוטין. זה כן איזושהי הוצאה ש... שעושה סוג של peer review, אבל זה ברמה מאוד שטחית. זאת אומרת, ברגע שאתה מוכן לשלם אליהם את, ה... את מה שהם מבקשים, הם יוציאו אותך, הגדר לקבלה היא די נמוכה. אבל הם עושים את ההשתדלות, לפחות באופן רשמי, לשלוח את זה לאיזשהו peer review ושתקבל פידבק. שמה אני חושב שיש לזה שוק. יש חוקרים שלא כל מאמר שלהם יכול להגיע ללנסט, וזה בסדר. אבל אני חושב שכדאי לנו, במיוחד אתם חוקרים באוניברסיטה, לחשוב האם זה יקדם אותנו, האם זה טוב לנו, מה אנשים יחשבו אם אני מפרסם באותו מקום. אגב, Cambridge Academic Publishers זה אחת מהדוגמאות של Vanity Publisher, הם לא מזויפים לחלוטין. יש שם צוות, יש שם אנשים, הם עובדים, הם לא סתם זורקים את זה לאתר. אבל זה 80% מהמאמרים שנשלחים לשם מתקבלים, 90%. אז כאילו, אין כאן סינון קפדני ורציני. אז כדאי להכיר גם ככה, ואגב, עד היום אין הגדרה, לא הצליחו להגדיר מה זה predatory publisher, היו ניסיונות של האיחוד האירופי, של כל מיני, מכיוון שהגבול הזה בין predatory לבין vanity זה קשה, כאילו, יש כאן שיקול דעת שצריך להפעיל. בכל אופן, אם יש לנו... אם יש לנו בעצם כאילו שאיפות לקידום ושהחוקרים האחרים ייקחו את המחקר שלנו ברצינות, אז אנחנו, כדאי להימנע מזה עד כמה שאפשר. קרו מקרים שגם ששמעתי מחוקרים שבעצם הגיעו לוועדת קידום ולא ידעו שהכתבית שהם פרסמו אליו הוא בעייתי במובן כזו או אחרת, או המול שהם פרסמו בו, ופשוט באותו מחקרים זה ירד להם, כאילו המחקרים האלו ירד להם ולא נחשבו להם כחלק מהקידום, וזה פגע על בהם. אז כדאי לנו לדעת את זה מראש. אני כן רוצה לעצור שנייה אחרי הנושא הזה ולקבל שאלות מהנושא של ה-predatory publishers, כי כמו שחיים אמר, זה באמת נושא חשוב שנופלים למלכודת, ואגב, הם משפרים עם הזמן. בהתחלה זה היה די מצחיק, כאילו, אתה ראית די ישר שזה לא רציני, עם הזמן הם מבינים כאילו איך לעבוד על אנשים בצורה קצת יותר רצינית. כן. חיים. אז הערה טכנית, אני חשבתי שביז ליסט הורד, שהוא לא נמצא, הביז ליסט המקורי לא עבר עדכון, והוא הורד מסיבות גם של ביג ברדר, ולא נתנו לו, והמולים התלבשו עליו וכאלה דברים, אז, אבל זה נחשב באמת רשימה שהיא אפשר, אמינה, שאפשר לסמוך עליה, ואם הוובסייט שנתת זה באמת עדיין קיים, זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אם תוכל, אני אשמח אם תסכים ספציפית להתייחס לשני מולים גדולים, אפילו שלוש, הנדאווי, MDPI ופרנטירס. שהחבר'ה ישמעו לא רק ממני, מה מי שמכיר את הנושא חושב עליהם. יפה, מצוין. אוקיי, לגבי הפילס ליסט, אני יודע שיש מאחורי זה סיפור. לדעתי, מה שקרה, אוקיי, וצריך לבדוק את זה, אני לא רוצה להגיד את זה 100%, ג'פרי בעצמו ירד מהעניין, הוא כבר לא חלק מהפרויקט, למרות שזה עדיין השמו. יש אחרים שמנסים להחזיק, אבל כן, הם נכנסו לאיזשהו בעיות בזה שהם סימנו הוצאות מסוימות, כאילו, הם, אולי, אני לא יודע אם זה היה תפיות, אז יכול להיות שזה לא הכי עדכני בעולם, אז כן, כדאי לבדוק שאם יש, אני חושב שגם עוד דבר שאפשר לעשות זה גם לבדוק בסקימגו, האם זה מופיע שם, אוקיי, סקימגו זה אתר שבעצם רושם את כל הקיט ואת ה-peer reviewed כמו שצריך, אז יש, אז זה נכון, זה, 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 זה לא פשוט בכלל, כי שוב, זה חוזר להגדרה ומה נחשב predatory ומה לא. אז אני כן חושב שעדיין הרשימה הזאת היא יועיל ועוזר, אבל יכול להיות חיים שאתה צודק שזה לא הכי עדכני בעולם, אבל עדיין כדאי לבדוק שם. לגבי השאלה השנייה, אז אני הייתי מגדיר, וזה הגדרה אישית, אני לא רוצה להגיד שזה אובייקטיבי, אני הייתי מגדיר את הנדאו, גם את הנדאוי וגם את פרונטירס,
יותר כמו בסוג הזה של הוונדי. האמת היא שהיה לי שיחות עם החבר'ה מאנדאווי, והם מנסים בכל הכוח לצאת מהקטגוריה הזאת. זאת אומרת, הם רוצים להגיע, להיות רציני, להיחשב רציני, הם הפכו את כל הצוות שלהם כדי להיות שם, אני לא יודע אם הם עוד שם. זאת אומרת, אני חושב שיש להם עוד עבודה כדי להגיע, אוקיי? אני יודע שהרבה מהמחקרים שיוצאים באינדאווי זה ממדינות עולם שלישי, לא שיש בעיה עם זה, אני בעד לקדם מחקר של מדינות עולם שלישי עד כמה שאפשר, אבל אני לא בטוח שזה אותו רמה כמו בהוצאות אחרות כמו טיילר אנד פרנסיס. אגב, אינדאווי נמכר לוויילי, אוקיי? וויילי כן נחשב למשהו רציני, יותר מהינדאווי. זה חלק מהניסיון של הינדאווי לצאת מההגדרה הזאת. אז האם, אני לא רוצה, אז אני כן חושב שיש לזה מקום, אוקיי, במרחב הזה שנקרא פרסום האקדמי, אני כן חושב שיש לפרנטירס בהינדאווי מקום, אוקיי? ופרנטירס אגב גם גובים סכומים בדרך כלל על הפרסומים שלהם. שוב, השאלה אם אנחנו כחוקרים בבר אילן שרוצים לקדם את המחלקה, אם זה צריך להיות האופציה הראשונה. לדעתי, זה לא צריך להיות האופציה הראשונה. אם יש לנו איזשהו מחקר שאנחנו מתקשים, אנחנו לא רוצים לבזבז זמן, ואנחנו מתקשים להעלות אותו, כאילו באמת להכניס אותו לכתב עת רציני, האם זה סוף העולם, אם זה יוצא באחד מהכתבי עת אלו? לדעתי, שוב, דעתי האישית, זה לא נורא. זה בסדר, עדיף שזה יצא שמה, במקום שזה לא יצא בכלל וזה יישב על המחשבים שלנו. האם זה צריך להיות האופציה הראשונה? לא בטוח. בעניין הזה אני אשמח לשמוע גם מאחרים, כי אני חושב, אני מניע שיש כאן ניסיון יותר ממני. ויטלי, כן. יש אתרים שבהם אפשר לחפש את ה-rejection rate ו-acceptance rate, right? והם אמינים, ואם יש acceptance rate של 100% או 98% או משהו כזה, האם יש כמה אתרים כאלו, מכניסים ואחר כך אומרים, האם זה שימושי, האם זה עוזר? יש, אני גם רוצה פשוט לציין שיש גם predatory conferences, לא רק predatory journals. לפעמים מקבלים תמונה להופיע בקונפרנס מאוד מכובד, דיבייט, כל מיני דברים שזה גם צריכים טיפה להיזהר מהם. אוקיי, אז אני, אוקיי, דעתי על הנושא הראשון, דעתי הוא שזה טוב שאנחנו יודעים את אחוזי הקבלה וגם את הזמן תגובה. אוקיי, זה טרנד שאגב, אינדאווי היו מהראשונים, ואני בעד הטרנד הזה. אני בעד שיגידו כמה זמן זה ייקח? יש אפילו כתבי עת שבעקבות הקורונה יש להם בקאפ של שנה וחצי. אנחנו לא רוצים, אפילו אם זה כתבי עת מצוין, אנחנו לא רוצים שהמאמר שלנו ייתקע באיזשהו מקום שנה וחצי. אגב, יש לי, אולי נדבר עם דורית בהמשך, יש לי הרצאה על פרסום מאמרים האקדמיים, שם אני נכנס לשאלות האלו יותר. אבל אני כן חושב שזה טוב שיש שקיפות. זה חלק מהטרנד של אופן אקסס, שיש שקיפות. אז אם אנחנו באמת נוכל לדעת מראש כמה זמן זה ייקח לחזור אלינו, וגם כמה אחוזים מתקבלים, זה יעזור לנו. נגיד, ויש שתי כתבי עת עם אותו אימפקט פקטור, ואחד מקבל 15% ואחד מקבל 5%, אז כל עוד שזה די דומה מבחינת איך הם נחשבים בעולם הגדול, אז למה שלא ניתן לעצמנו את הסיכוי הכי גדול להצליח? כדאי מאוד, לדעתי, לנסות ב-15%. כמובן, עם כל השיקולים האחרים הם שווים. אבל אני כן רוצה לציין שהנתונים האלו בדרך כלל הם self-reported, אוקיי? וזה בעייתי. זאת אומרת שהם בעצם, כתבי עת בעצמם אומרים אנחנו מקבלים 40%, ויש מאחורי זה אג'נדה, ואני לא בטוח שזה תמיד נכון מה שהם אומרים. ואני אגיד לכם גם למה. אני פעם, לא עכשיו, אבל פעם הייתי יושב בספרייה הלאומית, בירושלים, הייתי עובד שם, והכרתי שם לא מעט חוקרים, פחות מרפואה, יותר מרוח וחברה, ופעם שמעתי חוקר שהוא היה גם עורך של כתב עת בתחום מדעי הרוח, שהיה בטלפון, ואני שמעתי רק חצי מהשיחה, ובחצי מהשיחה הוא אמר, אני שמעתי אותו אומר שהוא מקבל 5% מתוך המאמרים שנשלחים אליו לשנה, הוא מקבל 5%. ואני הייתי בשוק, כי אמרתי, אין מצב שהוא מקבל
יותר, כאילו, כל כך הרבה מאמרים, כי זה היה נישה מאוד קטנה, שהוא יכול לקבל, יכול להרשות לעצמו לקבל רק 5%. אז שאלתי אותו, והוא אמר לי, אני סתם קשקשתי. אני מקבל 50% מהמאמרים שנשלחים אליי. אז, אבל, ברגע שאני אומר שאני מקבל 5%, אז הדירוג שלי עולה בהתאם לאחוז שאני מקבל. ולכן אני מציר על הכתבת שלי שזה מקבל רק, שאני מקבל רק 5%. אז יש כאן בעייתיות בסלף-רפורטינג, כמו כל סלף-רפורטינג שאנחנו עושים. אז אני לא בא כדי לטעון שהמולים הגדולים עושים את זה. אבל האם הייתי מופתע אם קוראים מקרים? כן. לא הייתי מופתע. יותר מזה, אני שוחחתי, אני לא יודע אם יצא לכם לראות, שוחחתי עם איוון אורנסקי, שהוא הראש של Retraction Watch. מכירים את Retraction Watch? אתר מצוין. אני מאוד, מאוד אוהב. זה, הוא בעצם עוקב, לדעתי, הוא בעצם עוקב אחרי כל המאמרים שצריך לעשות Retraction, להחזיר. והוא גילה לי עולם שלם של פרוד בתוך הכתבי עת. אז אני לא רוצה לסמוך עליהם בעיניים עצומות. אני לא מתחיל להשים אבל יש כאן איזשהו בעייתיות בסלף-רפורטינג. עוד שאלות, הערות? יש צ'אטים, מעטים. כן. יש צ'אטים. אוקיי. אז רגע, שנייה, איפה אנחנו עומדים מבחינת זמן? עוד כמה דקות. אוקיי. אני כן רוצה, אז בואו נעשה עוד עוד דקה שתיים, כי אני כן חושב שיש שתי נושאים חשובים שכדאי להתייחס להם. דבר ראשון, רוצים ללמוד עוד על Open Access בארץ, זה רק בחיתוליו, אבל Open Air זה, אגב, אני חושב שOpen Air זה התחיל בבר אילן, לדעתי, אז כל הכבוד לכם. אבל זה בעצם הגוף שמנסה ליישם את ההמלצות של ה-Open Access, או את העקרונות של ה-Open Access כאן בארץ, כדאי לבקר באתר שלהם, אני מניח שיש שם המידע הכי רלוונטי והכי עדכני, אז אם אתם רוצים ללמוד עוד, יש חוקרים שעוסקים בזה, וזה מעניין מאוד. גם אני רוצה, לא נכניס בהרחבה, אבל גם אני רוצה להעלות את הנושא של הפריפרינט, כי זה, לדעתי זה דבר חשוב, במיוחד בתחום הרפואה, אם באתר שנקרא RxIV ב-2019 היו 30,000 ציפיות שמה של preprints, ביולי 2020 היו 6.1 מיליון preprints. אגב, בקורונה זה שיחק תחקיד חשוב ביותר, כל הנושא של הפריפרינט, לטוב ולרע. היו preprints שבאמת כאילו עזרו לחוקרים להוציא את המחקר שלהם החיוני עוד בטרם מועד, וזה עזר להרבה, וזה גם, אבל יש גם דוגמאות של עיתונאים שלחו מפריפרינט כאילו זה peer-reviewed science, ובסוף זה יצא שזה לא היה טוב, והיה עם זה פשלות גדולות, עד כדי טראמפ, אגב. נכון? טראמפ דיבר על כאילו חלק מהתרופות שהוא הציע לציבור הרחב, שבעצם זה מאמרים שכבר יצאו retractions עליהם ו-preprints וכל מיני, לא שאני מאשים את החוקרים, זה לא הם עשו את זה, אבל צריך להבין שאנחנו משחקים עם אש קצת בנושא הזה, אבל זה, לשם העולם מתקדם, זה נותן לנו את הזכויות על המחקר שלנו עוד בשלב מוקדם יותר, שזה יפה לדעתי, זה נותן לנו הזדמנות לקבל פידבק בשלב מוקדם יותר לפני ה-peer review, שלדעתי זה גם חשוב וטוב, ולשם העולם מתקדם, אז כדאי שנכיר את זה, אני חושב שזה כן קשור ל-open access, למרות שזה לא, כאילו הלב של open access, אני כן חושב שזה חלק מהשקיפות והזריזות והמהירות של הפרסום, היא גם בעצם גרם לכך שה-preprints בעצם תופסים מקום חזק, זה נותן לנו הזדמנות טובה באמת לקבל פידבק בשלב מוקדם, עוד לפני הפיר ריוויו, ולתת לנו סיכוי יותר גדול להצליח, כדאי שנכיר. טוב, עד כאן אני עכשיו אשמח באמת לקבל שאלות מהקהל, אני אפתח את הצ'אט. אוקיי. בואו נראה, אז רכשו כתבי, אינדאווי, רכשו כתבי לגיטימיים לכאורה. מי? ויילי. כן, אני חושב שאם זה פסול כתבי עת כאלו ברגע שנרכשו על ידם. אני חושב שזה כן מכשיר אותם. אני אגיד לכם, הכי דוגרי בעולם, אנחנו חתמנו חוזה עם אינדאווי, להיות אחד מהשיתוף, שיהיה לנו שיתוף פעולה איתם, כדי לעזור לחוקרים שלהם לערוך ולתרגם את המחקר שלהם. תוך כדי אני עשיתי מחקר והבנתי שיש כאן איזשהו נושא ודיון.
אני יודע שהם עובדים מאוד רציני כדי לשפר את ה... כאילו את ה... זה לא קל, נכון? טוב, איך כתוב? טוב שם, טוב שם טוב משמן טוב, נכון? ברגע שיש לכם איזשהו שם שנתפס אליך, מאוד קשה לצאת מזה, אני חושב שהם מנסים בכל הכוח לצאת מזה. MDPI לגיטימי מזמן, אוקיי, מצוין, אז אני שמח לשמוע. BioR, XIVE, אני לא יודע מספיק כדי להגיד, אולי יש אחרים שמכירים ויודעים, אז שוב אני אבטח את זה לשאלות, הערות. BioR, XIVE זה מאוד, הראשון היום המקונר, AR, XIVE, אחר כך, BioR, XIVE, הם מאוד דומים, והחוקים שלהם, וגם הכי חשוב זה לדעת אחר כך, ה-peer-reviewed journal, האם ייקח משהו שהופיע, באחד הפריפרינט סרברס האלה, נכון? אני, כן, אני, לדעתי כן, לדעתי בהרבה מקרים הם יהיו מוכנים, זאת אומרת, הם כן רוצים, זה לא פוגע בחידוש, ברוב המקרים, זה לא פוגע בחידוש של המחקר, זאת אומרת, הם לא יגידו, זה לא חדש כי זה יצא בפריפרינט, זה בעצם מאפשר לנו לקבל פידבק בשלב מוקדם, בלי שזה יפגע לנו בסיכויים. האם בסוף יש כתבי עת שימנעו מלקחת משהו, אני לא יודע להגיד לך, אבל הם לא אמורים, זה לא אמורים לפגוע ביכולת לפרסם בסופו של דבר. זה גם עושה להם טובה שהם מקבלים בסופו של דבר, זה גם טוב להם כי הם מקבלים מאמרים יותר בשלים, נכון? זה יוצא בפריפריד, מקבלים הערות, העבודה הסיזיפית שהם אמורים לעשות של הפיר ריוויו היא אמור להיות פחות. עדיין, צריך להיות קיים, אבל זה כבר בשלב. כמו e-life, שדורשים את זה, שזאת אומרת, וגם שהם רוצים שיהיה קודם, וגם שמים את כל ההתכתבות בין החוקרים בעולם ב-e-life. אוקיי, יפה. כמו שפתחתי, ואולי עם זה נסגור מעגל, שבעצם העולם הזה, יש דברים כמו open access שלפני 5 שנים אמרנו, אוקיי, זה איזה טרנד שולי שאנחנו לאו דווקא צריכים להכיר, וכיום אנחנו נתקלים בזה כמעט בכל מאמר. אז כדאי שנכיר את הפריפרינטס, כי לשם העולם מתקדם, במיוחד בתחום הרפואה, ושוב, כמו שאמרתי, אני חושש שיש בזה חיוב, אם עושים את זה נכון, שבעצם אפשר להוציא, לא צריך, בואו נדמיין לעצמנו, אוקיי, שהיה עולם עם קורונה שלא יכולנו, שהיינו צריכים לחכות את ה... שנתיים עד שהמאמר יתפרסם. נכון? יש איזה השלכות מאוד פרקטיות על החיים של כולנו, ולכן אני חושב שכולנו מבינים את החשיבות של היכולת שלנו להוציא מחקר. השאלה, אבל השאלה היא תמיד, האם זה מספיק ברור לאנשים שלא נמצאים בתוך העולם הזה, מה ההבדלים בין preprint לבין מחקר שעבר peer review? ומה ההשלכות של לצטט פריפרינט, שזה לא פשוט. עוד הערות, שאלות מהשטח? לי יש שאלה אחת, לגבי ביו-ארכייב. כל ההרצאה הייתה בעצם על זה, על ה-open access, שהוא בעצם בתשלום, ואז יש גישה ליותר אנשים, אבל בעצם גם הביו-ארכייב נועד לתת איזה עותק לפחות למערכת. כן. זו תנועה שמאוד מתחזקת אני חושב ב5 שנים האחרונות, כמו שהדיקן אמר שזה בעצם, ב-E-Life דורשים את זה, והרבה אנשים מסתכלים על זה גם כן כמשהו חיובי סך הכל. השאלה כמובן מה המשמעויות, כן היו בזמנו ג'ורנלים שעשו על פרסום אפילו דראפט של המאמר הזה, אבל אני חושב שזה משהו שגם כן צריך לשתול, כאילו במקום עלויות הבלתי נתפסות של ג'ורנלים מסוימים. כן. אני חושב שהמורכבות כאן נובעת מכך שברגע שיש פריפרינט, אוקיי, שפתוח לכולם, אז זה בעצם אומר שאני כחוקר לא צריך, אני יכול להתייחס לזה, ולא צריך את הגישה למאמר הסופי. אז זה עוד דרך שמאיים על ההוצאות הגדולות, שבעצם הם לא יכולים לכלוא את כל הידע אצלם, ולהגיד, הכל אצלי, חייבים לשלם כדי שיהיה לכם לגישה לזה. ולכן לא מפתיע שיש מולים ויש כתבי שיגידו שיאסרו עליכם לעשות את זה. אבל לדעתי, העולם מתקדם לשם, ועם כל הכוח שיש להם, ונצטבר להם לא מעט כוח,
זה יהיה להם קשה, כאילו, כי זה מנגד לכל, לכל התפיסה הליברלית על שקיפות ועל כל, שהכל נגיש באינטרנט בקליק אחד, אז פתאום שיהיה תחום שאני אצטרך כאילו to jump through hoops כדי להגיע לשם, קשה לי להאמין שזה יכול להחזיק מעמד, אבל שוב, יש להוצאות האלו הרבה מה להפסיד. מי שרוצה, אגב, לעיין ולהעמיק בזה יותר, יצא מאמר ב-Guardian, ב-The Guardian, העיתון הבריטי, ב-2018, שנכנס כאילו לעולם הזה של המולים ואיך הם עובדים ומה המניעים שלהם בצורה מאוד עמוקה, וזה תעשייה שלמה, לא קטנה. ואגב, אני לא חושב שזו תעשייה רעה במהותו, יש אנשים מצוינים שעובדים שם. אני פשוט חושב שברגע ששיירהולדרס רגילים לקבל איזשהו רווחים, אז קשה להם להגיד, אוקיי, עכשיו תקבלו חצי. מצד שני, אחרי שאוניברסיטת קליפורניה לקח את העמדה שהם לחו, עוד אחרים תיקו אותם, וזה הולך לכיוון הזה. אז אני לא יודע, אנחנו במצב מעבר, אז מאוד קשה לי להמליץ, כן פריפרינט, לא פריפרינט. הדבר היחיד שאני יכול להמליץ עליו, זה לבדוק, להסתכל מראש, ואני תמיד ממליץ על זה, תסתכלו מראש לאן אתם רוצים להגיע, אוקיי, בסופו של דבר. תסתכלו, תעיינו בהוראות שלהם, אם הם מאפשרים, יופי, מצוין. אם אתה רואה שיש להם איזושהי בעיה, אז אל תפרסמו בפריפרינט, כי זה יכול להרוס לכם בהמשך. אם אתם יודעים כבר מראש לאן מכוונים את המאמר, זה מקל על כל התהליך כולו, אז אני תמיד ממליץ לעשות את זה. כן. זה תהיה את Open Access משהו. כן, יש שאלה של לימור, ששאלה מצוינת. כיצד הדירוג של כתבי עת מושפע מ-Open Access? אז בסך הכל זה לטובה, כי האימפקט פקטור מבוסס על ציטוטים. כמה הג'ורנל הזה מצוטט אצל ג'ורנלים אחרים שיש להם גם Open Access, גם להם, סליחה, יש אימפקט פקטור גבוהה. אז אם חזרנו למחקר שציינתי מקודם, שמאמר שמפורסם ב-Open Access מקבל פי 4 ציטוטים, אז בסופו של דבר, זה לא מפתיע שהכתבי עת ב-Open Access יהיה, האימפקט פקטור שלהם אמור לקפוץ, אמור להיות יותר גבוה מהכתבי עת המסורתיים. כמובן ש-Nature תמיד יהיה, אפילו אם רוב החוקרים לא יפרסמו ב-Open Access, תמיד יהיה להם אימפקט פקטור בשמיים, כי הם Nature, יש להם את המוניטין ואת הברן. אבל באופן כללי, אני חושב שיש גם כאן על מה לחשוב, על, אוקיי, אולי יש כתבי עת אימפקט פקטור בממוצע, אבל זה כתב עת חדש שבשנים הבאות זה באמת יקפוץ לשמיים, כאילו זה באמת יהיה הרבה יותר גבוה ממה שזה היום. אני תמיד חוזר לפרינציפ מאוד פשוט, אם יש שידוך טוב בין המאמר שלנו לבין הכתב עת, אם האנשים באותו כתב עת הם אנשים רציניים, חוקרים רציניים, אז אפילו אם בינתיים האימפקט פקטור לא בשמיים, אני חושב שכדאי לשקול, אני לא חושב שכדאי לפסול, רק כיוון שזה חדש. מצד שני, יש את הכללי משחק, ברגע שאנחנו הולכים לוועדת קידום, אם יגידו, טוב, זה לא מספיק גבוהה, ברגע שפרסמתם זה היה 1.5, אנחנו רוצים 2.5, זה קשה כאילו, אנחנו חייבים להתמודד עם השיקולים האלו ועם הנושאים האלו. מצד שני, אני חושב שלפעמים חוקרים מנסים להכניס בכוח לאיזשהו כתב עת עם אימפקט בשמיים, למרות שהשידוך שם לא טוב, הם מבזבזים זמן, ובסופו של דבר היה להם יותר קל להכניס למקום אחר. אז אני מקווה שזה עונה בכללי על השאלה. מותר לי, אני יודע, שבענו את הזמן. כן, אולי הערה האחרונה, כי אני לא רוצה לעכב, אני מניח שאתם עושים עבודה חשובה, לא רוצה לעכב, רק רוצה, אז קרל, אני אתן לך את הבמה, נעשה סיכום של 30 שניות, ו... תודה רבה, רק על המס... צריכים לזכור, אני חושב, אנחנו פה רוצים לדעת, מה קורה בדיונים בוועדות מינויים, אוקיי? וזה חשוב, ופריפרינט, שמופיע על CV, בינתיים, לא כל כך, שלא עבר פריוויו, לא נחשב, צריכים לזכור את זה, אז מישהו מעלה על פריפרינט, שאם אין לו דסטינשן לעיתון שעובר פריוויו, אז זה לא, זה רק כאן אינטרם, וגם האם עיתונים חשובים מצטטים פריפרינט פאבליקיישנס, ובינתיים לא כל כך מצטטים פריפרינט פאבליקיישנס, זאת אומרת, Nature לא כל כך אוהב את פריפרינטס, אוקיי? שלא עברו פיר ריוויו, אז צריכים פשוט לקחת את כל זה בחשבון, כי אנחנו מדברים על קרייר אדוונסמנט פה, וזה לא משהו מאוד רציני, וצריכים... תודה רבה.
בכיף, ממש בשמחה. כפי שאתם רואים, אני באמת מתלהב מנושא זה, כי לדעתי זה נושא חשוב ביותר. אני לא חושב שהמטרה של פריפרינס זה כדי שבנייצ'ר יצטטו במאמרים. אגב, אני נגד שיצטטו יותר מדי פריפרינס במחקר. זה לא עבר פיר ריוויו. על זה אנחנו בונים את האימון שבמחקר, וגם עם זה יש בעיות. אז עוד יותר בפריפרינס. אני חושב שהיתרון בפריפרינס זה לקבל פידבק בשלב מוקדם, לחוקר, לא למחקר, אבל לחוקר לקבל פריפרינס. כמובן שיש את המקרים של קורונה וכולי, שצריך באמת לחשוב מתי סומכים לנו פריפרינס ומתי לא. אבל אני לא חושב שבטווח הארוך מה שצריך להיות זה שאנחנו מצטטים או בונים על פריפרינס, אלא באמת שזה עוד הזדמנות להוציא, להגיד, זה הזכויות שלי על המחקר הזה, מצד אחד, מצד שני, לקבל פידבקים לשפר את המאמר. בסופו של דבר, כולנו מעוניינים במאמרים ופרסומים יותר איכותיים. טוב, עם זה נסיים. תודה שוב על ההקשבה. מי שרוצה להיות בקשר באמת בכיף ושמחה, אני תמיד מזמין דרך הטלפון, דרך המייל. כפי שאמרתי מקודם, אפשר לשוחח על Open Access עד אינסוף. גם אפשר, אם מי שרוצה לדבר על עזרה ותמיכה של פרסומים, של גרנטים, גם בתמיכה בפרסום, גם בהיבטי לשון, עריכה לשונית, התאמה של מאמרים לכתבי עת מסוימים, הגשה של גרנטים לקרנות כאלה ואחרים. אני מקווה שיצא משהו מסודר, נסדר משהו מסודר מול דורית וחיים, אבל בכל אופן תמיד אפשר להיות בקשר, יש לנו כבר חוזה מול האוניברסיטה. אז תודה על זמנכם, באמת אני מקווה שזה תרם לכם משהו והיה בו כמה חידושים, והיה שווה לכם את הזמן בצהריים להגיע. מודה לכם על ההקשבה, ושיהיה לכם המשך יום מצוין.